מקימי ארגון השומר הם אנשי העלייה השנייה, שהתחילה ב-1904, על ידי צעירים וצעירות ציונים סוציאליסטים שהגיעו בעיקר ממזרח אירופה. באותה התקופה בארץ ישנו רוב גדול של ערבים ומיעוט של יהודים. היהודים באותה התקופה חיים בערים ובמושבות שהוקמו בתקופת העלייה הראשונה. מי שעובד על אדמת היהודים הם בעיקר פועלים ערביים, וגם רוב השומרים לא היו יהודים. מצב הביטחון במושבות לא היה טוב, והם סבלו ממעשי גניבה ושוד. כיצד נוהגים אנשי השומר? את זה תגלו בסרטון הבא.